יש לא מעט עורכי דין שמפרסמים את עצמם בפייסבוק ובאינסטגרם, מנהלים קמפיינים שהמטרה שלהם לייצר עבורנו לידים, פניות של אנשים רלוונטיים שיהפכו להיות לקוחות במשרד. כל מי שמנהל קמפיינים כאלה גם יודע שיש תקופות כאלה שבהן פתאום יום אחד יש פחות לידים, אולי אפילו יומיים, אולי אפילו כמעט שבוע, ואז הדבר הראשון שעושה עורך הדין זה מתקשר לסוכנות שלו ומתחיל להתלונן, מה קורה, מה קרה, אולי נרדמת בשמירה, אז זהו, שלא. התופעה הזאת היא תופעה מוכרת. גם כאן, בכנס הזה, שהקמפיינים מייצרים הרבה ופתאום מפסיקים לייצר. אני יוצא עכשיו מהרצאה של טרה זינקר, היא שם דבר בתחום הפרסום בפייסבוק, כדאי לכם לעקוב אחריה. היא זו אגב שמפרסמת את טוני רובינס, זה אומר עליה משהו, נכון? אז היא נותנת לנו טיפ, איך אפשר לגרום לקמפיינים להתאושש. משהו שלא הכרתי, אני הולך לנסות אותו כשאני חוזר לארץ, ואני נותן לכם אותו כטיפ, שלחו אותו לקמפיינר שלכם. היא אומרת, במקום שתקימו קמפיינים חדשים, שוב פעם, תתחילו לטרוח עליהם ותיתנו לאלגוריתם לנסות להבין מי הקהל שאליו הקמפיין הזה צריך להגיע, פשוט תקבלו את הקמפיין ל-24 שעות. לאחר מכן תדליקו אותו שוב עם בדג'ט, עם תקציב נמוך של $5. ותראו איך האלגוריתם מתחיל לחשב מסלול מחדש. היא אומרת שבהרבה מקרים זה מצליח לה, ולדעתי זה טיפ ששווה זהב, בטח שווה לנסות אותו. לכו על זה.